יופי, חזק, חזק. אוי, מפעים כולם. חזק. אחד מס. כן, עכשיו מנוחה, עכשיו הפסקה. אחד מס. אחד מס, עוד אחד. ככה? כן, מצוין. עוד פעם? עוד פעם? כן, בגלל זה. כל עוד פעם לפה. תביאי, יותר שאני אראה, לא, זאת לפה, לא. יופי, מה מישהי? נהדר, את עושה את זה. תעשי עוד פעם. לא, תעשי בלון. לילי פעם אחר. נגיד. אחד פיושב. וואו. שמשים בסבא. עוד פעם, תסיד. וואה, על סבתא. על סבתא. אתה רוצה לראה סבא אחר כמו עושים נדנד? אוי. סבא! אני רואה. תראה סבא. נדנד. יאללה, אני הולך. אבא ישן. אבא ישן. תגידי לסמה, לאבא אין פלוסה, אין פופיק. או שכמו שיאמה מאמי. או שכמו שיאמה למאמי. שבי. קריס. סיינת את אושר. קריס היאלון. היא אבא? היא אמא. היאלון. יופי, גיא היאלון. ואושר? יושב. היאלון. היא סבא כמו שיאמה סבא. מורי איילום, סבתא אנה איילום. למה איילום? איתו חודיתו, איתו חודיתו. עכשיו רוצה את הסנדר? ובו עבר, ובו עבר. She want to... She want to see. ובו עבר. Por favor, בבקשה.
חזקת את זה, כי... עכשיו בואי נעשה תראי. אפשר רגע? כן. עכשיו אתם צריכים לנוח. נכון? עוד פעם? עוד לטפס. עוד פעם לטפס? עוד מעט, שבי קצת. עוד פעם, בסדר, בואי. עוד פעם, עכשיו עשה לך פור? בואי. עוד פעם. עוד פעם. אחרון. אחרון, בסדר. הופה. הופה.